רבותיי, שלום לכולם. בהחלט נעים לבוא ולראות פנים מוכרות, פנים משנים קרובות, משנים עברו יותר. ואני בהחלט שמח ומקדם בברכה את כל הנוכחים. רבותיי, רשות המיסים מספקת לנו הזדמנות מדי כמה שנים למהפכות. הזדמנות לשוב ולעיין בחוקי המס, ואין שום ספק שמה שנעשה, בחוק מיסוי מקרקעין בהחלט עומד בהגדרה הזאת. חוק מיסוי מקרקעין עבר שינוי מקיף לאחרונה, ואנחנו החלטנו לכן לקיים מספר מפגשים בנושא הזה. המפגשים הללו יהיו שלושה מפגשים. את המפגש הראשון אני אעביר, ואת המפגשים הבאים אני אעביר בשיתוף עם עורך דין שי אהרונוביץ'. אני מניח שחלקם מכירים אותו מהקריה. מי שלא מכיר אותו מהקריה, היום הוא מנהל אגף מיסוי מקרקעין, בהחלט נושא בתפקיד בכיר ברשות המיסים. ומבחינה זאת, זאת בהחלט הזדמנות לבוא לשמוע אותו, זאת הזדמנות גם לבוא לשאול אותו שאלות, ומכיוון שההרצאות הללו גם מצולמות, אז אנחנו נתעד את התשובות שלו, ובעוד כמה שנים כדרכה של רשות המיסים, כאשר קצת יחזרו בהם מהתשובות שסיפקו, יהיה לנו תיעוד אותנטי, וקדימה להסתער. רבותיי, אז אחרי שחייכנו, המפגש הראשון שלנו יעסוק בנושא שהוא אולי הנושא הרלוונטי ביותר למרביתנו, למרבית עורכי הדין, גם למרבית האנשים בכלל תושבי מדינת ישראל, וזה הנושא של הפטור ממס שבח בעת מכירת דירת מגורים. אנחנו נעסוק אם כך ברפורמה במיסוי דירות מגורים. במכוון, לאחר חשיבה שנייה, החלטנו שזה יהיה הנושא הראשון שאנחנו נדבר עליו, מכיוון שבהחלט ייתכן שבכל הנוגע לנושא הזה יהיו עוד ועוד שאלות שיתעוררו לכם במהלך השבועיים או שלושת השבועות הבאים שבהם אנחנו נקיים את המפגשים הללו, וממילא תהיה הזדמנות לשוב ולהדגיש דגשים מסוימים או לעדכן עדכונים אחרים. רבותיי, הנושא הזה הוא בהחלט נושא חשוב, הוא נושא סבוך והוא נושא מקיף. היכולת שלנו להקיף את הנושא כולו בערב אחד, במפגש בודד, היא בסופו של דבר מוגבלת, אבל למרות זאת אנחנו בהחלט נעשה מאמץ להשתדל עד כמה שהדבר אפשרי להצליח לתת תמונה מלאה. אנחנו נעסוק במספר שלבים שהרפורמה הזאת, תיקון 76 לחוק מיסוי מקרקעין, העבירה אותנו. ראשית, הרפורמה העניקה לנו חלון הזדמנויות. פרק זמן שבמסגרתו אנחנו יכולים להתארגן. אני אומר את זה בחיוך ובלי חיוך, מכיוון שזה מה שקבע המחוקק. כלומר, חלק ניכר מההוראות שאנחנו נדבר עליהן היום, נכנסות לתוקף רק בראשון 2014, וזה אומר שככלל, ואני אומר ככלל, כי יש יוצאים מן הכלל שאנחנו נתייחס אליהם, אבל ככלל, החוק הקיים נותר על כנו. וזה אומר שכל מיני החמרות שנקבעו במסגרת הרפורמה, יש לנו פרק זמן שאפשר למכור דירות מגורים, עדיין בהתאם לפטור במתכונתו הקודמת. לדוגמה, אם יש לנו לקוח שהוא תושב חוץ, בהחלט לתשומת ליבנו, תושב חוץ בחוק, כמובן הערב הזה כאשר אנחנו אומרים חוק, אנחנו מתכוונים לחוק מיסוי מקרקעין, החוק במתכונתו הקודמת העניק פטורים ממס, בין אם אתה תושב ישראל ובין אם הנחת תושב חוץ. הרפורמה שינתה זאת עד סוף 2013. בהחלט אפשר וכדאי כנראה לנצל את ההזדמנות ולשקול ביצוע עסקאות, ועוד הבדלים נוספים שנתייחס אליהם בהמשך. לאחר מכן, אנחנו נעבור במספר תחנות. התחנה הראשונה היא הרפורמה בדין העיקרי, כלומר, השינוי של החוק בכל הנוגע למיסוי דירות מגורים. החוק העיקרי, החוק שהוא לא בבחינת הוראת שעה בלבד, עבר מגוון שינויים, וזה יהיה החלק הראשון של הדיון שלנו. לאחר מכן, אנחנו נדבר על תקופת המעבר. תקופת המעבר היא תקופה לא מצומצמת, היא תקופה שמתחילה בתחילת שנת 2014, והיא מסתיימת בתחילת שנת 2018, כלומר בסוף שנת 2017. לאמור, יש לנו מספר שנים שבהם למרות כל מה שנראה עוד מעט בדין העיקרי,
יחול דין שהוא לא מעט שונה. זה מעט מסרבל את התמונה שלפנינו, אבל אין שום ברירה אלא לעבור את שתי התחנות הללו. כלומר, ראשית להכיר את השינויים שחלו בדין העיקרי, ולאחר מכן לשאול את עצמנו, אוקיי, אז מה קורה היום? מה קורה היום, כמובן, בפרק הזמן הזה, ולאחר מכן, וחשוב יותר, בפרק הזמן הארוך, באותו פרק זמן שהוא מכונה תקופת המעבר. בסופו של דבר, אנחנו נקדיש גם כמה מילים למבט קצרצר לעתיד, מכיוון שאנחנו, אמנם אני מסתכל כאן לפניי, ואני רואה שרוב הנוכחים, נראה לי שהם בערך בני 21 עד 23, משהו כזה לכל היותר, אבל בכל זאת, אפילו בגיל הזה, אנחנו כבר יודעים שמה לעשות, הזמן עובר, וזה אומר ש-2018, בעזרת השם, בוא תבוא, ולכן, אדם שעיניו בראשו מחלקל את צעדיו, ודאי הכלכליים מראש, והוא חייב לתת את הדעת גם לשאלה מה יקרה מ-2018 ואילך. אנחנו נקדיש את הדיון שלנו בעיקר למס שבח, המס העיקרי בחוק מיסוי מקרקעין, אבל כמה מילים נאמר גם על הרפורמה בכל הנוגע למס רכישה, כי הדברים הללו חשובים, מס רכישה בכלל ומס רכישה בכל הנוגע לדירות מגורים בפרט. בסופו של דבר, מכיוון שבכל זאת חזרנו למסגרת המעין אקדמית, הנוכחים כאן הם כמובן עורכי דין, וההיבט שאנחנו נקדיש לו את מרב תשומת הלב הוא היבט פרקטי, אבל בכל זאת נאמר כמה מילים בסופו של הדיון שלנו, בשאלה האם הרפורמה הזאת מובילה אותנו כחברה למחוזות ראויים, או שאולי יש מקום להרהר בדבר. בואו נתחיל. רבותיי, קודם כל, מכיוון שהתמונה היא סבוכה, אני לא רוצה שיווצר מצב שמרוב עצים אנחנו לא נראה את היער. בואו נאמר בקצרה, השינויים העיקריים שאותם אנחנו חייבים לזכור. רבותיי, הפטור ממס, מס שבח, הפטור ממס בחוק העיקרי, עכשיו התחלנו כמובן את הדיון בחוק העיקרי, משנת 2014, הפטור הזה מיוחד רק לתושבי ישראל. עוד מעט נרחיב, אבל בקצרה, פטור רק לתושבי ישראל. בנוסף, שינוי חשוב מאוד, בעבר לא הייתה תקרה לפטור, דבר שלעצמו כמעט ואין לו אח ורע בעולם. מה זאת אומרת לא לקבוע תקרה? הרי גובה הסכום שבו מדובר זה הנתון הרלוונטי ביותר כאשר שוקלים שיקולי מדיניות מס ראויה, אבל בעבר לא היה תקרה לפטור. נקבעה תקרה. התקרה היא עד גובה של 4.5 מיליון ש"ח. עוד נדבר מה קורה אם עברנו את התקרה וכו'. נקודה נוספת, הפטור העיקרי, הרי כל הדיוט במדינת ישראל ידע שאחת לכמה שנים אפשר לקבל פטור ממס שבח, פעם בארבע שנים, אבל אותו פטור ידוע ומוכר, אותו פטור שבסעיף 49ב1 לחוק מיסוי מקרקעין, עבר מן העולם, סעיף 49ב1 בוטל, זה אומר שכבר אי אפשר באופן מחזורי לקבל פטור פעם בארבע שנים, נראה כמובן מה כן קיים. הפטור הקיים, הפטור העיקרי שנותר על כנו, הוא סעיף 49ב2. סעיף 49ב2 לחוק שלנו, לחוק מיסוי מקרקעין, הוא הסעיף שעוסק בפטור לדירה יחידה, ולפחות באופן פשוט, זה הפטור הכללי היחיד שנותר על כנו. כאשר אני אומר פטור כללי, כוונתי לפטור רגיל, פטור שהוא לא מותנה בנסיבות מיוחדות. 49ב2 זה הפטור התקף. את 49ב2 צריך תמיד לראות בנשימה אחת עם סעיף 49ג רבתי, מכיוון שסעיף 49ג קובע חזקה לעניין סעיף 49ב2, ולכן הם למעשה יחידה אחת. נקודה אחרונה, בקרב העיקר ובקצרה, רבותיי, הצ'ופר. כדרכו של מחוקק המס במדינת ישראל, בדרך כלל, כאשר הוא נותן מכה על האצבע או על היד, מיד ובמקביל הוא נותן הטבה כלשהי, ועוד נאמר על זה כמה מילים בסוף הערב, רבותיי, הצ'ופר חישוב ליניארי מוטב. מהפכה שלמעשה חוק, תיקון חקיקה, שהמגמה שלו לכאורה, לפחות במוצר, הייתה להחמיר, רבותיי, סימן שאלה אם באמת הוא מחמיר, מכיוון שניתנה כאן הטבה משמעותית מאוד. בואו נתחיל.
בשביל שנתחיל בהרגשה טובה וחיובית, בואו נתחיל עם הצ'ופר. רבותיי, בואו נתחיל עם ההטבה משמעותית מאוד שנקבעה במסגרת תיקון 76 לחוק מיסוי מקרקעין. חישוב ליניארי מותר במקרה בו אין פטור. רבותיי, מה שאנחנו מיד נראה, יאמר לנו, ילמד אותנו, שבאופן כללי, בחלק גדול מהמקרים, לא תמיד, עוד, נאמר עוד מעט מתי כן ומתי לא, אבל בחלק לא מעט מהמקרים, לאמיתו של דבר אנחנו יכולים להיות די רגועים. כלומר, למרות האיום בכך שלכאורה נשללו פטורים, ואכן נשללו פטורים שהיו מקובלים בעבר, לאמיתו של דבר, מה שקבע המחוקק, גם כאשר לא חל פטור, זאת הוראה שהיא בהחלט הוראה מסבירת פנים. אני אקפיד כאן בסעיפים הללו לצטט את הסעיפים, מכיוון שאנחנו כעורכי דין, כמשפטנים, זה כלי העבודה שלנו, ולכן מבחינתי השתלמות מוצלחת היא כזאת, שבסופה אתם יכולים לחזור לחוק, לעיין בחוק, ולהיות משוכנעים שאתם מבינים עד תום את מה שקבע המחוקק. אז בואו נראה, בואו נקרא את הסעיף הזה. הסעיף הזה, סעיף 48 א' ב' 2 1, אומר כך, על אף האמור בסעיף קטן ב' 1. סעיף קטן ב' 1 זה הסעיף המאיים, זה הסעיף שקובע את שיעורי המס הרגילים שחלים במקרה של היעדר פטור ממס. אומר הסעיף, למרות זאת, במחירת דירת מגורים מזכה, שיום רכישתה היה לפני יום המעבר, יחויב השבח הריאלי בהתאם להוראות אלה. ובסעיף קטן א', הוראה נפלאה, השבח הריאלי עד יום המעבר יהיה פטור ממס. ורק אומר לנו סעיף ב', על יתרת השבח הריאלי לאחר יום המעבר, יחול מס בשיעור הקבוע בסעיף קטן ב' 1, כלומר בשיעור של 25% לפחות ברוב המקרים. רבותיי, מה קבע כאן הסעיף? הסעיף קבע את ההוראה הבאה. הוא קבע שבמקרה של היעדר פטור, במקרה של חבות, הרי שהחבות תתייחס רק לשבח שנצבר מכאן ולהבא, כלומר מ-2014 והלאה. וכל השבח שהיה קודם לכן לא ימוסה. רבותיי, לא ימוסה. זה נכון. הערה נכונה נאמרה כאן. בהחלט אתה שם לב בצדק לכך שהסעיף הזה קבע שההוראה שלו חלה רק על מה? רק על השבח הריאלי. רק על השבח הריאלי. ולכן, זה נכון, שמרכיב השבח האינפלציוני שנצבר עד ה-31.12.1993 ימוסה בשיעור מס של 10%. זה נכון, זה בהחלט נכון. אבל אם נחשוב על האלטרנטיבה, האלטרנטיבה מה היא? שיעור מס מלא. רבותיי, שיעור מס מלא הוא הרבה מעל ל-10%. 10% גם על מרכיב מסוים בלבד, שבחלק מהמקרים הוא חל, בחלק מהמקרים הוא לא חל, הרי שבהחלט מדובר בהוראה מיטיבה. כלומר, מה אומר הסעיף? רבותיי, אומר הסעיף את הדבר הבא. השבח שנצבר עד 2014, השבח הריאלי, יהיה פטור ממס. השבח הריאלי מ-2014 ואילך הוא זה שימוסה בשיעור מס של 25%. מכיוון שהסעיף הזה דיבר רק על השבח הריאלי, הרי שבכל הנוגע לשבח האינפלציוני, ההוראה הזאת לא חלה. אם ההוראה הזאת לא חלה, אז מה כן חל? התשובה היא הדין הרגיל. ומה הדין הרגיל? הדין הרגיל מבחין בין שבח אינפלציוני שנצבר עד תום שנת 1993, שהוא ממוסה בשיעור מס של 10%, לבין שבח אינפלציוני שנצבר לאחר התקופה הזו. זה אומר שאכן אם רכשנו דירת מגורים מזכה שהיא נרכשה לפני 1993, לפני תום שנת 1993, ואנחנו נמכור אותה בלי פטור, הרי שיהיה לנו איזשהו מרכיב שהוא ימוסה. רבותיי, זה החישוב הליניארי המותר, וההטבה שגלומה כאן היא משמעותית מאוד. רבותיי, אני רוצה שתחשבו על הדבר הבא, ועוד נחזור לזה בסוף. אדם, בקרוב אצל כולנו, שיש לו נניח 20 דירות מגורים, בחוק הקודם, תוך כמה שנים הוא היה יכול להוציא אותם בפטור ממס?
התשובה הוא היה צריך להאריך ימים 80 שנה, 80 שנה, נכון? רבותיי, בתיקון כאן, מה קבע המחוקק? קבע המחוקק שלמעשה כל מרכיב השבח שעד שנת 2014, כל מרכיב השבח הריאלי לא ימוסה. רבותיי, תראו, מבחינת דיני המס, לעתים, אני רואה כאן את עורך דין ורואה חשבון יוסי מאיר, ככה מעקם את פיו, ויש ביטוי שאומר מעקימת פיך ניכר שתלמיד חכם אתה, כלומר הוא ודאי יודע שיש הבדל בדיני המס בהקשרים מסוימים, בין אם הדבר מוגדר כפטור או כמוגדר כהיעדר חבות וכולי. אנחנו ברשותכם, למען הפשטות לא ניכנס לכך, אין שום ספק אבל שמדובר בהוראה חשובה מאוד. רבותיי, תשומת לבכם, רבותיי, לתשומת לבכם. דרך אגב, אני מראש מעט מתנצל, אני בשמחה אתן זמן לשאלות, אבל אני בכל זאת אנתב את הדברים, כי אחרת אין לנו שום סיכוי להצליח ולראות את התמונה בכללותה, ולכן אני אשאיר זמן לשאלות בסוף, אבל תוך כדי תיתנו לי בבקשה את האפשרות להעביר את החומר באופן סדיר. רבותיי, תשומת לבכם, ההוראה הזאת חלה באופן מלא רק משנת 2018 ואילך. לעומת זאת, בתקופת המעבר, קרי, מהראשון לראשון 2014 ועד ה-31 לדצמבר 2017, הרי שההטבה הזאת מוגבלת לשתי דירות בלבד, ואנחנו עוד נדבר על זה בהמשך, כאשר נדבר על הוראת המעבר. ההוראה הזאת כבר קבועה בחוק העיקרי, ולכן התייחסנו אליה כבר כעת. זה אומר שגם כאשר ישנה חבות במס, במובנים רבים אפשר להיות רגועים, כי החבות במס הזאת היא כנראה לא כל כך גבוהה. ואני רוצה, רבותיי, אני רוצה ברשותכם לתת דוגמה. אני רוצה לתת דוגמה, כי אנחנו עוסקים בחוק מס, ואי אפשר להסתפק רק במילים, כי הרי בסוף הדרך מגיע אלינו שובר תשלום עם מספר. אז בואו נראה דוגמה מספרית. דוגמה מספרית שהתמחיש את ההוראה שלפנינו. נניח שרכשנו דירה, כמובן זאת צריכה להיות דירת מגורים מזכה, ההוראה הזאת, אנחנו הערב הזה מדברים על דירות מגורים, ועל זה בלבד. רבותיי, רכשנו דירת מגורים מזכה בראשון לראשון 1990, עלות הרכישה נניח שהייתה 200,000 ש"ח, ומכרנו את הדירה הזאת, אנחנו עכשיו במסע לעתיד, אנחנו נמכור אותה בראשון לראשון 2015, בתמורה של 1,000,000 ש"ח. רבותיי, מה היו חבויות המס שלנו במקרה הזה? בואו נניח שחל הסעיף שלנו, חל שיעור המס הליניארי המותר, זה אומר שהנכס הוא באמת בבחינת דירת מגורים מזכה, ואנחנו זכאים להטבה הזאת. גם ב-2015 אמרנו ששתי דירות יהיו זכאיות להטבה הזאת, אז בואו נראה מה יהיה הדין במקרה כזה. איך עורכים חישוב מס? נראה את הדבר בקצרה. רבותיי, קל לראות שהשבח בדוגמה הזאת הוא בגובה של 800,000 ש"ח. אנחנו הרי רכשנו ב-200,000 ומכרנו ב-1,000,000, זה גובה השבח שלנו, 800,000 ש"ח. כאשר ה-800,000 הללו, הם כוללים בתוכם גם מרכיב אינפלציוני. גם מרכיב אינפלציוני, כמו שאמרנו, עד לתאריך ה-31 לדצמבר 1993, המרכיב הזה ממוסה. איך אנחנו מזהים את המרכיב האינפלציוני החייב? אנחנו ממדדים, אנחנו מצמידים למדד את שווי הרכישה מיום הרכישה עד לתאריך ה-31 לדצמבר 1993. רבותיי, אם נבצע חישוב שכזה, הסכום שנגיע אליו הוא 138,907. אני מודה שלא אני באופן אישי ערכתי את החישוב הזה, וכשהתבוננתי עוד פעם במספר, היה נראה לי קצת גבוה, היה נראה לי קצת גבוה וקצת חשוד, אבל זה לא באמת משנה. זה לא משנה לנו לצורך הדוגמה שלנו. אולי גם אנחנו מדגימים כך את זה שמעבר למה שהמחשב פולט, כדאי לנו גם להסתכל ולבחון את הדברים בשכל ישר. אבל בכל מקרה, רבותיי, 138,907, בואו נניח שזה מרכיב הרווח האינפלציוני שנצבר עד ל-31 לדצמבר 1993. מה הדין של המרכיב הזה? הוא ממוסה בשיעור מס של 10%, נכון? אז רשמנו צ'ק על 10% כ-14,000 ש"ח. נותרנו עם השבח הריאלי. יתרת השבח הריאלי מהי?
היא השבח, בניכוי השבח האינפלציוני, בניכוי השבח האינפלציוני. רבותיי, את מרכיב השבח הריאלי, את מרכיב השבח הריאלי הזה, אנחנו צריכים לפצל. אנחנו צריכים לפצל בהתאם ליחס התקופות. ולאמיתו של דבר, זה הדבר החשוב לנו בדוגמה כאן שלפנינו. אנחנו צריכים לפצל בהתאם ליחס התקופות. יחס התקופות, החזקנו בדירה כמה זמן? החזקנו בדירה במשך 25 שנים. כאשר עד 2014, 24 שנים, ושנה אחת בודדת, 2015, היא שנת החיוב. זה אומר שאנחנו ניקח את היתרה הזאת ונפצל אותה בהתאם ליחסיות הזאת. המרכיב הפטור הוא כמובן מרכיב גדול מאוד, זה המרכיב שלא ימוסה, ורק היתרה 1 חלקי 25 כפול 661,000, כ-661,000, זה ימוסה, ימוסה בשיעור מס של 25%. רבותיי, קל לראות בדוגמה הזאת שהמשמעות הכלכלית של הליניארי המוטב לאמיתו של דבר, בחלק לא מבוטל מהמקרים, שקולה כפטור. ככל שאנחנו נבצע את המחירה בסמוך לשנת 2014, הרי שהמשמעות תהיה שהמרכיב החייב יהיה זעום, יהיה קטן מאוד, ולכן בהחלט ההוראה הזאת היא הוראה מטיבה, הוראה מטיבה למדי. חברים, תשומת לבכם, מה היה קורה במקרה הזה אם הייתה חבות במס, אם לא היינו זכאים לליניארי המוטב? לדוגמה, בהחלט יכול להיות שאנחנו לא נהיה זכאים בשנת 2015 לליניארי המוטב. רבותיי, במקרה כזה יהיו שלוש תקופות. יהיו שלוש תקופות של חישוב השבח. השבח שנצבר עד לשביעי לנובמבר 2001 ימוסה באיזה שיעור מס? בשיעור המס השולי של הנישום. השבח שנצבר מהשביעי לנובמבר 2001 ועד ל-31 לדצמבר 2011 ימוסה בשיעור מס של 20%, והיתרה תמוסה בשיעור מס של 25%. רבותיי, אין שום ספק שהתוצאה היא תהיה הרבה יותר גבוהה. כמובן, גם פה צריך יהיה להתייחס למרכיב האינפלציוני, אבל התוצאה תהיה תוצאה גבוהה הרבה יותר. רבותיי, תראו, אני מודע לזה שיש שאלות ושיש הערות, בהחלט יש כאן נתונים מסוימים שגם לא התייחסתי אליהם בדוגמה הזאת, אבל בכל מקרה, ברשותכם, אני רוצה שאנחנו נמשיך, כי אחרת אין לנו שום סיכוי להצליח לראות את התמונה בכללותה. אנחנו בסוף, בכל מקרה, אני אשאר גם בסוף ההרצאה ואשמח לשמוע כל הערה או כל שאלה. רבותיי, לא, אתה לא יכול. זה לא נתון לבחירתך. זה דרך החישוב שקבועה בסעיף 47 לחוק. אין דרך לקחת את החוק למחצה לשליש או לרביע. זאת ההוראה. ההוראה היא כזאת שלמעשה היא קובעת את דרך החישוב. אתה לא יכול לברוח מדרך החישוב. אתה לא יכול לברוח מדרך החישוב הזאת. עוד פעם? מה קורה עם המס המרבי? כלומר? לא, בהחלט יכול להיות שיש מקרים של אנשים שלדוגמה מלאו להם 60 שנה, או כל מיני מתכונות כאלה ששיעורי המס השתנו. רבותיי, אתם יודעים, במדינת ישראל המצב החוקי המאוד מאוד מאוד בעייתי הוא שכאשר שואלים אותך מה שיעור המס שחל על דירת מגורים. רבותיי, מה התשובה לזה? התשובה היא תלוי. התשובה היא תלוי. רבותיי, ותלוי על עץ מאוד גבוה. מכיוון שהאפשרויות השונות הן רבות, יש מקרים שיחולו שיעורי מס היסטוריים, יש מקרים שיחולו שיעורי מס כאלה או שיעורי מס אחרים, ובאמת התמונה היא תמונה מורכבת. זה היה על קצה המזלג רק בשביל להמחיש את הליניאריות, וברשותכם בזה אנחנו נסתפק. רבותיי. כשהצגת בשקף הקודם את השבח הריאלי, אבל יש עדיין שבח אינפלציוני נוסף. נכון, אמת לאמיתה. זה נכון מה שאתה אומר. ההערה שלך היא נכונה. אוקיי, רבותיי.
רבותיי, אנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים, ואני רוצה במסגרת הערב הזה להכניס את השינויים שחלו בחוק בתוך המסגרת הכללית, כלומר, במסגרת החוק בכללותו. החוק בכללותו, כאשר הוא עוסק בדירות מגורים, הוא למעשה קובע שורה של הוראות שכולן צריכות להתקיים על מנת שאנחנו נזכה בפטור ממס. רבותיי, בואו בקצרה נחזור על הדברים, ולאחר מכן, עקב בצד אגודל, נעבור על הסעיפים הללו ונראה מה השתנה ומה לא השתנה בהקשר שלה. על מנת שאנחנו נזכה בפטור ממס שבח, בעת מכירת דירת מגורים, צריכים להתקיים מספר תנאים מקדמיים. ראשית, הגדרת הנכס. הנכס חייב להיות דירת מגורים מזכה. עוד מעט נזכיר לכם בקצרה, נרענן את הזיכרון לגבי ההגדרה הזו. שנית, המכירה חייבת להיות של כל הזכויות בדירה. אם מכרנו רק חלק מהזכויות שלנו בדירה, משום מה אנחנו לא נהיה זכאים לפטור כלשהו, לפחות ברוב המקרים. יש חריג במקרה של עסקת קומבינציה, אם נספיק נאמר על זה כמה מילים. תנאי מקדמי נוסף שאנחנו נבקש באופן פוזיטיבי פטור וננקוב בפטור שאותו אנחנו רוצים, בכל הנוגע למכירת דירת מגורים מזכה, לפטור ממס, צריך לזכור את חזקת התא המשפחתי. חזקת התא המשפחתי שאומרת שיראו את המוכר, בן זוגו וילדיהם הקטינים כמוכר אחד. לדוגמה, מאז הרפורמה, בשאלה כמה דירות מגורים יש לך בשביל שתהיה זכאי לפטור ממס, אז לא רק אתה נספר, אלא אתה וכל חברי התא המשפחתי שלך. בנוסף, ישנם דרישות מקדמיות חדשות. ישנה דרישה של תושבות בישראל, זו דרישה מקדמית אחת. דרישה מקדמית נוספת עם מגבלה של הסכום, עד 4.5 מיליון ש"ח. אלה הם התנאים המקדמיים. אין די בתנאים המקדמיים הללו. בשביל שנזכה בפטור ממס, צריכה להתקיים לפחות אחת מעילות הפטור. עילות הפטור שנותרו על כנם, אלה הם עילות הפטור הבאות. אלה הם סעיף 49ב2 שעוסק בדירת מגורים יחידה, 49ב1 הסעיף שעוסק בדירת ירושה, גם הוא כמובן נותר על כנו, סעיף 49ב5 כמובן שעוסק בדירת ירושה, סעיף 49ה שעוסק במכירה של שתי דירות קטנות על מנת להתקדם לדירה שלישית גדולה יותר, וסעיף 49ז1 שעוסק בזכויות בבית משותף, וגם אותו כדאי לזכור כי בחלק מהמקרים סעיף נידח שלא פעם בהחלט ניתן לעשות בו שימוש. צריכה אם כך להתקיים אחת מעילות הפטור, העילה המוכרת והידועה לנו 49ב1 פסה מן העולם, בוטלה, העילות האחרות חלקם עברו שינויים חשובים מאוד, מיד נדבר עליהם, אבל גם אחרי שעמדנו בתנאים המקדמיים, וגם כאשר מתקיימת אחת מעילות הפטור, ישנם שתי מגבלות שנקבעו בפרק 51 לחוק מיסוי מקרקעין, שאנחנו חייבים לראות שאנחנו עומדים בתנאיהם. מגבלה אחת עוסקת בדירות שניתנו במתנה, סעיף 49ו, ומגבלה שנייה, 49ז, מדבר על מקרה שהתמורה הושפעה מאפשרויות לבנייה נוספת. אז עכשיו רבותיי, זה אם כך המבנה שתמיד כאשר אנחנו מטפלים בעסקה לבקשת פטור מדירת מגורים, אנחנו חייבים לסמן לעצמנו וי על כל אחד מהפרטים הללו. בואו עכשיו, בניחותה, נעבור על הסעיפים הרלוונטיים ונראה מה שונה ומה לא שונה. המתווה כולו זה מתווה שהיה קיים כבר מניעז. התיקון לחקיקה שאנחנו מדברים עליו בחוק העיקרי נכנס לתוקף ב-1.1.2014. אוקיי. רבותיי, ראשית הגדרת הנכס. הגדרת הנכס מורכבת משתי הגדרות מצטברות שלא עברו שינוי. הדברים ידועים לכולנו, אבל מפאת חשיבותם אנחנו בקצרה נזכיר אותם. ראשית, יש את הגדרת דירת מגורים בסעיף 1 לחוק, סעיף ההגדרות, ובנוסף, הנכס חייב להיות דירת מגורים מזכה כהגדרתו בפרק 51. אז בואו נתחיל. דירת מגורים, ההגדרה היא דירה או חלק מדירה שבנייתה נסתיימה, והיא בבעלותו או בחכירתו של יחיד, ומשמשת למגורים או מיועדת למגורים לפי טיבה, למעט דירה המהווה מלאי עסקי לעניין מס הכנסה.
יש לנו כאן שורה של תנאים מצטברים שחייבים להתקיים. אנחנו חייבים לזכור שחלק מדירה כמוהו כדירה, וזה כמובן מוקש, מכיוון שכאשר מחלקים ירושות למינם, בין כל מיני קרובי משפחה וכדומה, לעתים חלקיקי דירות עוברות ידיים, עוברים ידיים, רבותיי, חלק מדירה כמוהו כדירה, צריך לזכור את זה. הסתיימה הבנייה, הסתיימה הבנייה, אם יש טופס 4, זאת הראיה הברורה ביותר, גם בהיעדר טופס 4, בהחלט אם הסתיימה הבנייה בפועל, הרי שהסתיימה הבנייה. אבל זה אומר, שאם קנינו דירה על הנייר והתחרטנו, רבותיי, במחירה לא יחול פטור ממס, מדוע? כי הנכס שאנחנו מוכרים הוא לא דירת מגורים בכלל. הדירה חייבת להיות ברשות יחיד ולא ברשות תאגיד, לא פעם החזקת דירות מגורים באמצעות חברות, זאת מלכודת מס מסוכנת. הדירה אינה מהווה מלאי עסקי לפי פקודת מס הכנסה, זה ברור. בנוסף, הדירה חייבת או לשמש בפועל למגורים, או להיות מיועדת למגורים לפי טיבה. כלומר, האפשרות הראשונה היא השימוש בפועל, האפשרות השנייה או מבחן אובייקטיבי. מבחן אובייקטיבי שבוחן את מצב הנכס as is במועד המכירה, אם יש בו מקלחת, שירותים, מטבחון וכיוצא באלו, הרי שהנכס שלפנינו הוא בבחינת דירת מגורים. רבותיי, תשומת לבכם, אולי שני פסקי דין בקצרה חשובים שניתנו בהקשר הזה, פסק דין איבגי, פסק דין קצת כואב, אבל הוא ברור ופשוט למדי, במקרה של פיצול דירה, גם אם בטאבו היחידה רשומה כדירה אחת בלבד, אם פיצלנו את הנכס באופן כזה שהנכס מתפקד כשלוש יחידות, כמו שהיה בפסק הדין הזה, חברים, כמה דירות יש לנו? שלוש דירות. אין אפילו על מה לדבר, זה ברור וחד משמעי. זה פסק דין, פסק דין איבגי. פסק דין אחר, שאולי יותר לנו איזשהו חיוך, והוא פתח לא מבוטל לתכנוני מס לא מועטים, פסק דין רחל מנחם, פסק דין מקל של בית המשפט העליון, פסק דין שבמידה רבה אפילו קצת עורר תמיהה במידת ההקלה שיש בו. מקרה למען הפישוט, זה לא מדויק בעובדות, אבל למען הפשטות נציג את הדברים כך. נניח שרחל מנחם קיבלה בירושה, בבעלות במושה, 10% מבניין שיש בו 10 דירות מגורים. רבותיי, רשות המסים באדיבותה הסכימה להעניק לה פטור ממס, כן או לא? התשובה היא בוודאי שכן, אבל על מה? התשובה היא על חלק, על עשירית באחת הדירות שהיא תבחר. באה רחל מנחם, ערערה לבית המשפט, עד בית המשפט העליון, ובית המשפט העליון קבע שמכיוון שניתן לבצע פירוק שיתוף, ניתן ברמה התיאורטית, כי בפסק הדין שם היה ברור שהיה סכסוך בין היורשים וניסיונות כאלה לא עלו יפה. למרות זאת, מכיוון שניתן לבצע פירוק שיתוף, ואם יש לדוגמה 10 יורשים ו10 דירות, הרי שזה אומר שלכל אחד ברמה הכלכלית אפשר לייחס כמה? דירה אחת. וזה מה שקבע בית המשפט העליון, בהחלט בפסיקה מקלה, בכל הנוגע להגדרת הנכס, דירת מגורים. אבל בכל הנוגע לפטור, לא די בכך שהנכס הוא דירת מגורים, הנכס חייב להיות דירת מגורים מזכה. ותשומת לבכם, זה נכון גם לגבי הפטור, וזה נכון גם לגבי מה? גם לגבי הליניארי המוטב שראינו קודם לכן. הליניארי המוטב ניתן רק לדירת מגורים מזכה. מהי דירת מגורים מזכה? דירת מגורים מזכה היא דירת מגורים, כלומר כל ההגדרות שראינו מקודם, הן כמובן תקפות, אבל בנוסף, הדירה הזאת חייבת לשמש בעיקרה למגורים פרקי זמן משמעותיים שנקבעו בחוק. דירת מגורים מזכה היא דירת מגורים ששימשה בעיקרה למגורים, לפחות באחת משתי התקופות שלהלן. אפשרות ראשונה היא 4/5, 80% מהתקופה שבשלה מחושב השבח, החישוב מתחיל מ-1/1/1998, או 4 השנים, שקדמו למכירתה. כאשר כנהוג במחוזותינו, המחוקק מצד אחד מחוקק את ההוראה שלו, מצד שני מיד מתחיל להכניס הקלות כאלו ואחרות, קובע המחוקק, לעניין הגדרה זו, יראו תקופה שבה לא נעשה בדירה שימוש כלשהו, או תקופה שבה שימשה הדירה לפעולות חינוך, לרבות פעוטון או דת, כפי שקבע שר האוצר בשיעור ועדת הכספים של הכנסת, כתקופה שבה שימשה הדירה למגורים, כלומר כאילו, א', היעדר שימוש כמוהו כשימוש, ולכן אם יש לנו לדוגמה דירה שעומדת ריקה במרבית השנה, עדיין היעדר שימוש יראו אותו כשימוש,
וגם דירה ששימשה לצורכי חינוך, לרבות פעוטון או דת, היא תחשב כאילו היא שימשה בעיקרה למגורים. אז זאת הגדרת הנכס. הגדרת הנכס נותרה על קנה, ואין בה למעשה כל שינוי. אבל, מיד לאחר מכן, בסעיפי החוק, הוכנסו השינויים. בואו נראה את השינויים, על חלקם דיברנו כבר, הזכרנו אותם. בואו נראה את הסעיף בלשונו. בסעיף 49א, נקבע התנאי המקדים הראשון. דירת מגורים מזכה היא כזאת שהיא נמכרת לתושב ישראל או תושב חוץ שאין לו דירה במדינה שבה הוא תושב. המוכר את כל הזכויות במקרקעין שיש לו בדירת מגורים מזכה, שלגביה נתקיימו התנאים האמורים בפרק זה, יהיה זכאי, על פי בקשתו שתוגש במועד הגשת ההצהרה לפי סעיף 73, לפטור ממס במכירתה. לעניין סעיף קטן זה, יראו תושב חוץ כמי שיש לו דירת מגורים במדינה שבה הוא תושב, כל עוד לא המציא אישור משלטונות המס באותה מדינה, כי אין לו דירה כאמור. כלומר, הפטורים שנדבר עליהם ניתנים בעיקר, או רק אפשר לומר, לתושבי ישראל. תושב ישראל הוא כהגדרתו בסעיף 1 לפקודת מס הכנסה, מי שמרכז חייו הוא בישראל. אבל המחוקק חשש מטענה של אמיתו של דבר, אני יודע לומר שמשרד המשפטים התלבטו עד כמה הטענה הזאת היא בכלל נכונה, אבל טענה לסתירה עם הוראות לאמנות למניעת כפל מס שמדינת ישראל חתומה עליהם. באמנות הללו ישנה הוראה שהיא נקראת אי אפליה, וממילא היו כאלה שטענו שאם אתה מעניק את הפטורים הללו רק לתושבי ישראל, הרי שזה בבחינת אפליה פסולה. אני לא בטוח שזה נכון, כי לא בכל מקרה יחס שונה לשונים הוא בבחינת אפליה פסולה, אבל כך או אחרת, בשביל להימנע מטענה שכזאת, קבע המחוקק במפורש, שאם לאותו תושב חוץ אין דירת מגורים נוספת במדינה שבה הוא תושב, ויש לו בישראל רק דירה אחת, הרי שהוא יחשב כמי שעמד בתנאי הסעיף הזה. רבותיי, בשביל להוכיח את זה שאין לך, אין לך דירת מגורים במדינה שבה אתה תושב, חובה עליך להביא מסמך מרשות המסים של אותה מדינה, שמאשר שאין לך שם דירת מגורים נוספת. חברים, מי שיציע ללקוח שלו, תושב חוץ, להביא אישור שכזה, סביר מאוד להניח שיזכה לחיוך רחב, והוא יתחיל להיחשד בעיניו בתמימות יתר. ספק רב עד כמה אנשים ינצלו את זה, אבל בכל זאת הדבר הזה, קיים. אין טופס כזה במדינות אחרות, לא קיים טופס כזה, גם פה לא קיים טופס כזה. רבותיי, זה סוג של... נכון, אתה צודק. כלומר, הסעיף הזה לא כיסה את זה. לכאורה, אם הוא תושב צרפת ואין לו דירה בצרפת, אבל יש לו 10 דירות בניו יורק, לכאורה יש לו את הפטור, הוא עומד בתנאים של הסעיף הזה. זה במידה רבה אבסורד, אבל זה המצב. תשומת לבכם, חברים, ישנו טופס שרשות המסים הוציאה, טופס שכולל הצהרה בכל הנוגע לתושבות, וכאשר אנחנו מדווחים על עסקה במקרקעין שאנחנו מבקשים פטור ממס, חובה עלינו לצרף את הטופס הזה, את אותו טופס 7912. בטופס הזה יש איזשהו משפט מעט מקומם. הטופס הזה קובע במפורש שקביעות לעניין חוק מיסוי מקרקעין בכל הנוגע לתושבות לא יחולו בכל הנוגע למס הכנסה. זה במידה רבה אבסורד. מה זאת אומרת? זאת אותה רשות מיסים. איך יכול להיות שאותה הגדרה עצמה, תושב ישראל, לעניין מסוים היא תחול, לעניין אחר היא לא תחול? זה באמת מרחיק לכת, ההוראה הזאת בטופס, אבל עם כל הכבוד, כמובן להוראות שכאלה אין מעמד נורמטיבי מחייב. אז אם כך, ראינו שהמוכר, בשביל לזכות לפטור ממס, חייב להיות תושב ישראל. בנוסף, אומר הסעיף, על אף האמור בסעיף 49ב, זה המשכו של אותו סעיף, רבותיי, על אף האמור בסעיף 49ב, עלה סכום שווי המכירה על 4.5 מיליון שקלים חדשים, בסעיף קטן זה סכום התקרה, יהיה המוכר זכאי לפטור ממס על חלק השווי שעד סכום התקרה, ויראו את סכום ההפרש שבין שווי המכירה לסכום התקרה
כדמי מחר של זכות אחרת בדירת מגורים מזכה, החייבת במס אשר שווי רכישתה הוא חלק יחסי משווי הרכישה של הזכות כולה, כיחס חלק שווי המכירה המתייחס לזכות זו למלוא שווי המכירה, ובהתאם לכך יורסו גם הניקויים והתוספות. רבותיי, תשומת לבכם, בעברית, מה אומר הסעיף? הסעיף אומר דבר פשוט. עד 4.5 מיליון לא מדברים איתם. עד 4.5 מיליון אנחנו יכולים לזכות בפטור ממס, כמובן בתנאי שמתקיימים כל יתר התנאים שבסעיף, שבחוק שלנו. אבל מעל 4.5 מיליון, הרי שהחלק העודף ימוסה. רבותיי, החלק העודף ימוסה באיזה אופן? התשובה היא, המחוקק אמר כאן במפורש, שיראו את המרכיב העודף כדמי מחר של זכות אחרת בדירת מגורים מזכה. זה משמעותי מאוד ההוראה הזאת, מדוע? כי זה אומר שעל החלק העודף יחול הליניארי המוטב. רבותיי, זה אומר שבכל הנוגע לחלק העודף, שגם הוא ימוסה רק באופן יחסי, הרי שעד 2014 השבח לא ימוסה, והוא ימוסה רק מ-2014, ואילך כמובן למעט המרכיב האינפלציון. יש פה פעמיים ליניארי, ופעם אחת אני מחלק את מה שחייב מה... נכון, נכון, אמת לאמיתה. קודם כל, בשלב הראשון, אתה מחשב באופן יחסי את המרכיב שעלה על התקרה, ולאחר מכן, אתה מחשב, בהתאם לליניארי המוטב, את ה... נכון, איזה חלק ייוחס עד 2014, איזה חלק ייוחס אחרי 2014, בתוך זה צריך גם לפצל את המרכיבים האינפלציוניים וכולי. אין שום ספק שאנחנו מגיעים כאן לחישובים מסובכים למדי, דרך אגב, לא פעם על סכומי מס שהתבררו כלא כל כך גבוהים. תראה, אם הדירה הנמכרת שווה 100 מיליון, אז כנראה זה לא יהיה גרושים. אבל אם זה לא המצב, אם זה קצת יותר, אז כנראה שמדובר באמת בגרושים, כי לאור הליניארי המוטב, המרכיב הזה שימוסה יהיה מרכיב קטן מאוד, זה החוק. אפשר בהחלט לערער עד כמה ההוראה הזאת היא נבונה בהקשר הזה, ספק כמה מס בפועל היא תגווה, לפחות בשנים הראשונות. בהמשך השנים, כנראה שהמשמעות תהיה גבוהה יותר, כי ברור לכולנו שככל שנתרחק משנת 2014, מה יקרה למרכיב החייב? המרכיב החייב כמובן יגדל. כמובן שגם הליניאריות תלויה בשאלה מתי רכשנו את הנכס. אם רכשנו את הנכס בשנים עברו רחוקות, אזי המרכיב הפטור הוא דומיננטי והוא גדול. אבל לעומת זאת, אם הנכס נרכש יחסית לאחרונה, הרי שאכלת אותה, תמצצת את הדברים. אוקיי. רבותיי, ישנה עוד הוראה במסגרת ההוראות המקדימות הללו, ההוראה הזאת מתייחסת לעסקת קומבינציה. בכל הנוגע לעסקת קומבינציה, יש כאן חידוש. יש כאן חידוש שהוא חידוש יפה, מכיוון שהוא פישט את המיסוי של עסקאות קומבינציה שנעשות על קרקע שיש בה דירת מגורים. ואנחנו רוצים גם וגם. מה זה גם וגם? אנחנו רוצים מצד אחד, עושים עסקת קומבינציה, ולכן רוצים לקבל פטור ממס על דירת המגורים שנמצאת על השטח, על המקרקעין, אבל אנחנו גם רוצים שהקומבינציה תחשב כמה שמכונה מחר חלקי, כקומבינציה מוכרת. כאשר הבעייתיות היא שבמחר חלקי, זה אומר שלא מכרנו את כל המגרש, אלא מכרנו רק חלק ממנו. אם מכרנו רק חלק ממנו, אז מה זה אומר לגבי דירת המגורים? זה אומר שמכרנו רק חלק. לכאורה, אם מכרנו רק חלק, אמרנו שאחד התנאים המקדמיים הוא למכור את מלוא הזכויות. בא המחוקק וקבע את ההוראה המאוד פשוטה הבאה, קובע המחוקק, על אף האמור בסעיף קטן א', מה הכוונה על אף האמור בסעיף קטן א'? למרות מה שאמרתי, המחוקק, שחייבים למכור את כל הזכויות בנכס, על אף האמור בסעיף קטן א', אך בכפוף לסעיף 49 ב', הוא כמובן סעיף הפטורים העיקרי, מוכר. המוכר חלק מזכויותיו בדירת מגורים מזכה שתמורתה היא שירותי בנייה בבניין שיבנה על הקרקע שעליה נמצאת דירת המגורים המזכה. בעברית, מה הוא ביצע? עסקת קומבינציה. עסקת קומבינציה שהוא מקבל בתמורה שירותי בנייה על החלק שנותר ברשותו.
זכאי על פי בקשתו שתוגש במועד האמור בסעיף קטן א' לפטור ממס על החלק הנמכר בדירת המגורים המזכה. רבותיי, החידוש, יש בסעיף הזה לאמיתו של דבר שני חידושים, הוא ביטל איזשהו עיוות שהיה בעבר במסגרתו צורף, כאשר חישבו לנו את השבח, צורף גם מרכיב שווי המקרקעין שעליו בנויה הדירה. זה עיוות, אני לא אכנס לזה, מכיוון שבשביל להיכנס לזה באופן מלא, אנחנו צריכים לזלוג למיסוי עסקאות קומבינציה, וזה לא ממין העניין. רבותיי, אבל החלק הנוסף בסעיף קובע שאם מכרנו, במסגרת עסקת קומבינציה, מכר חלקי, נניח החלוקה בינינו לבין הקבלן זה 50-50, בואו נגיד למען הפשטות. רבותיי, איזה מרכיב מהדירה יזכה לפטור ממס? התשובה היא חצי, חלק יחסי בלבד. זה מה שקובעת הסיפה, אנחנו נהיה זכאים לפטור ממס על החלק הנמכר. כן. פינוי בינוי, כבודו במקומו מונח, באופן פשוט הסעיף הזה לא חל, למרות שזה בהחלט נכון שכאשר אנחנו מיישמים את הפרקים בנוגע לפינוי בינוי, וכאשר אנחנו מיישמים את הפרקים בכל הנוגע לתמ"א 38, כדאי לנו לזכור היטב גם את ההוראות הללו, מכיוון שלא פעם ישנם מקרים שבהם כדאי לנו לומר למחוקק, לא רוצים את ההטבות שנתת לנו שם בפרקים של פינוי בינוי, או בפרק של תמ"א 38, מכיוון שבהחלט יכול להיות שההסדר שקיים בחוק הבסיסי, בחלק מהמקרים הוא יהיה טוב יותר, ואני מניח שלזה, אני מניח שלזה את מתכוונת. זה גם נכון, הביטול של יוניזדה ללא ספק, משפיע. בוטלה בתיקון הזה גם הלכת נפתלי שדמי של בית המשפט העליון, אבל ברשותכם, אנחנו לא ניכנס לעניינים הללו. רק להבהיר, כן. נכון, אמת לאמיתה, כפל תור שבסעיף 49 זין, רק על החצי. הכל יתבצע באופן יחסי. כל החישובים יתבצעו באופן יחסי. רבותיי, עד כאן התנאים המקדמיים. בואו נראה עכשיו את סעיף הפטורים. סעיף הפטורים העיקריים היה ונותר סעיף 49 ב' רבתי. הפתיח של הסעיף נותרה על כנה. קובע הסעיף, המוכר דירת מגורים מזכה, יהיה זכאי לפטור ממס במכירתה, אם נתקיים אחד מאלה. כלומר, הנכס הנמכר הוא כמובן דירת מגורים מזכה, וצריכה להתקיים אחת מעילות הפטור. אז מה עשה המחוקק? רבותיי, ראשית, הוא כבר ביטל את אותו סעיף ידוע ומוכר, 49 ב' 1. אותו פטור שחל על דירת מגורים פעם בארבע שנים, בוטל. זה אומר שמי שברשותו יותר מדירת מגורים יחידה, לפחות לכאורה, ועוד מעט נראה למה אני אומר את המילה לכאורה, הוא לא יהיה זכאי לפטור ממס. בעבר, גם אדם שיש לו עשרות דירת מגורים, יכל פעם בארבע שנים למכור בפטור, האפשרות הזאת פסה מן העולם, היא לא קיימת. ישנם חריגים, יש מקרים שבהם כן אפשר יהיה, גם אם יש לנו יותר מדירה אחת, ליהנות מהקלות מס שהן שקולות כפטור, או בחלק מהמקרים פטור ממש. זה יכול להיות כאשר אני עושה שימוש בליניארי המוטב, זה יכול להיות כאשר הנכס שיש לנו הוא דירת ירושה, שעוד מעט נראה שהיא אינה נספרת במסגרת מניין הדירות שלנו, וזה יכול להיות במקרה שיש לנו חלקים קטנים מדירות, שהן לא באות במניין. עוד מעט נראה את הדברים באופן סדור. רבותיי, סעיף הפטור העיקרי שנותר על כנו, הוא עבר שינויים, מיד נפנה אליהם, סעיף 49 ב' 2, הוא הפטור שניתן לדירה יחידה, זה הפטור העיקרי שנותר. בסעיף 49 ב' היו בעבר גם סעיפים 3 ו-4, הם בוטלו כבר בעבר, ויתר הסעיפים, 49 ב' 5, פטור לדירת ירושה, ו-49 ב' 6, פטור לדירה שקיבל בירושה מלכר, הסעיפים הללו נותרו על כנם ללא שינוי. אז בואו נפנה לסעיף הפטור העיקרי שנותר בידינו, סעיף 49 ב' 2, ונראה את השינויים שחלו בו. רבותיי, נקרא את הסעיף ולאחר מכן נתמצת אותו בלשון שלה. אומר הסעיף כך, כמובן הפתיח נותר על כנו, המכירה חייבת להיות שדירת מגורים מזכה, והתנאי הספציפי ב-49 ב' 2 הוא כדלקמן. הדירה הנמכרת היא דירתו היחידה של המוכר בישראל ובאזור,
כהגדרתו בסעיף 16א, האזור זה כמובן יהודה ושומרון, והמוכר הוא בעל הזכות בה, בדירה, במשך 18 חודשים לפחות מיום שהייתה לדירת מגורים, ולא מחר, במשך 18 החודשים שקדמו למחירה האמורה, דירת מגורים אחרת כאמור, בפטור ממס לפי פסקה זו. הוראה זו לא תחול על מכירת חלק בדירה שאינו עולה על שליש ממנה, ועל מכירת דירה שהושכרה למגורים בסחירות מוגנת לפני הראשון בינואר 1997, אם בשל החלק או הדירה האמורים הוכלה החזקה שבסעיף 49 ג' במכירת דירת מגורים אחרת בפטור ממס לפי פסקה זו. בעברית, רבותיי, ישנם שלושה תנאים מצטברים שחייבים לחול על מנת שהעילה שלפנינו תתקיים. ראשית, התנאי הראשון, הדירה שאנחנו מוכרים חייבת להיות דירתנו היחידה בישראל ובאזור. תשומת לבכם, בעבר הדרישה של הסעיף דיברה על דירה יחידה במועד המכירה ובארבע השנים שקדמו למכירה. הדרישה הזאת בוטלה, כיום הדרישה היא רק נכון למועד המכירה. נכון למועד המכירה, הדירה חייבת להיות דירתנו היחידה. אין שום ספק שאנחנו נראה בעתיד הרבה תכנוני מס והרבה פסקי דין שיעסקו במה. התשובה היא בכל מיני מקרים שבהם אנשים יום לפני המכירה העבירו דירה נוספת שהייתה ברשותם על שמו של מישהו אחר, וכיוצא באלו תכנוני מס שמה המטרה שלהם? ביום המכירה להיות עם דירה יחידה בלבד. אין שום ספק שאנחנו נזכה לפסיקה ענפה בתחום המרתק הזה, בחיוך כמובן. רבותיי, זה התנאי הראשון. התנאי השני, החזקה במשך 18 חודשים כדירת מגורים. רבותיי, המחוקק רצה לשים סוף למקרים שבהם אדם רוכש נכס ומיד הוא מוכר אותו. מיד הוא מוכר אותו. רבותיי, רוכש נכס על הנייר, או אפילו רוכש נכס שלא על הנייר. רבותיי, יש כאן דרישה שהמוכר יחזיק בדירה במשך 18 חודשים. מאיזה מועד? מהמועד שהנכס הוא כבר דירת מגורים. זה אומר, היו לא מעט מקרים בעבר עם קבוצות רכישה לדוגמה, שאנשים רכשו על הנייר, כמו שאתה אומר, דירה, איך שהנכס בנייתו הוא שלמה, מיד הם מכרו בפטור ממס, לעתים ברווח גבוה מאוד, זה היה לצנינים בעיני רשות המסים, והם שמו לזה סוף. החזקה במשך 18 חודשים כדירת מגורים. תנאי שלישי מצטבר, מחזוריות של 18 חודשים בשימוש בפטור זה. כלומר, את הפטור לפי הסעיף הזה, לפי 49 ב' 2, ניתן לנצל במחזוריות של פעם בשנה וחצי. זאת אומרת, אין שום בעיה, אדם יכול להחליף דירות מגורים, להיות עם דירה יחידה, ולפחות במועד המכירה, ופעם בשנה וחצי למכור בפטור ממס. כמובן, בכפוף לתקרה של 4.5 מיליון, ובכפוף ליתר התנאים שראינו. תשומת לבכם, תשומת לבכם, רבותיי, זה רק בפטור לפי פסקה זו. זה אומר שאין שום מניעה אם קיבלנו דירה בירושה. קיבלנו דירה בירושה שחל עליה סעיף 49 ב' 5. זה אומר על רגל אחת מה? זה אומר שקיבלנו את זה בירושה מהורה או בן זוג או מצאצא של אחד מאלה וכו'. כלומר, סוג של קרבה משפחתית מסוימת. זה אומר שהמוריש ברשותו הייתה דירת מגורים יחידה במועד המכירה. וזה אומר במועד הפטירה, סליחה. וזה אומר שבמועד המכירה, אם המוריש היה עודנו בחיים, הוא היה זכאי לפטור ממס. אם אנחנו עומדים בתנאים הללו, אפשר ביום ראשון למכור לפי 49 ב' 5, וביום שני לפי 49 ב' 2. אין כל מניעה לכך. רבותיי, ישנו מקרה שבו לא יחול הפטור. לא יחול הפטור בכל הנוגע לדירות קטנות, במרכאות, דירות שבדרך כלל, לא תמיד, אבל בדרך כלל הרקם הכלכלי נמוך, אבל בניגוד, פה שתי הדירות שמדובר בהן, זאת דירה שהיא מוזכרת בסחירות מוגנת לפני הראשון בינואר 1997, שאז חל חוק הגנת הדייר באופן מלא, או דירה שהחלק שלנו בה הוא עולה, הוא אינו עולה על שליש. רבותיי, במקרה כזה הנכסים הללו, בעבר פה במקום שליש מה היה השיעור? 25%. הוא עלה לשליש, בהחלט העלאה הזאת, היא בהחלט העלאה ראויה,
אבל בכל מקרה, בעבר, אי אפשר היה לקבל פטור לפי 49 ב' 2 על הנכסים הללו. היום אפשר או אי אפשר? התשובה היא ככלל אפשר, אלא אם הנכסים הללו בעבר נהנו מההגנה של 49 ג'. מה זה אומר נהנו מההגנה של 49 ג'? זה אומר, תארו לכם מצב שיש לנו דירה שהיא 100% בבעלותנו, פלוס יש לנו 25% מדירה אחרת. ונניח שאנחנו את הדירה המלאה, בבעלותנו המלאה, מכרנו בפטור ממס לפי סעיף 49 ב' 2. רבותיי, איך? הרי יש לנו עוד נכס. התשובה היא לאור החזקה המקלה, שמיד נראה אותה בסעיף 49 ג', החלקיק אינו נספר. רבותיי, במקרה כזה, אותו חלקיק שנהנה פעם אחת מההגנה, לא נוכל בעתיד למכור אותו בפטור לפי 49 ב' 2. אבל אם יש לנו רק חלקיק, רק דירה שיש לנו בה נניח 25%, אפשר למכור אותה לפי 49 ב' 2, כן או לא? התשובה היא, רבותיי, כן? התשובה היא בוודאי שכן. בוודאי שכן, אם לא נהננו מההגנה של 49 ג', אין מניע. אני מיד אתן זמן להערות, אבל תשומת לבכם, את סעיף 49 ב' 2 צריך לקרוא בנשימה אחת עם סעיף 49 ג' רבתי, מכיוון שהסעיף הזה, 49 ג' רבתי, קובע חזקת דירת מגורים יחידה, הוא קובע חזקה מקלה, מקרים שבהם בפועל יש לנו יותר מדירה אחת, ובכל זאת, לעניין סעיף 49 ב' 2, המרכיב הנוסף הזה לא יספר. תשומת לבכם, החזקה המקלה חלה רק לאיזה עניין? רק לעניין 49 ב' 2. היא לא חלה לעניינים אחרים בפרק, לדוגמה, היא לא רלוונטית לגבי דירת ירושה וכיוצא באלו. בכל זאת, לעניין 49 ב' 2, אומר הסעיף, לעניין סעיף 49 ב' 2, יראו את הדירה הנמכרת כדירת המגורים היחידה שבבעלות המוכר, גם אם יש לו, בנוסף על הדירה הנמכרת, דירת מגורים שנתקיים לגבי האחד מאלה, אחד, היא נרכשה כתחליף לדירה הנמכרת ב-18 החודשים שקדמו למכירה, שתיים, היא הוזכרה בשכירות מוגנת לפני הראשון בינואר, אלה סעיפים שהיו בדיוק במתכונת הזאת גם בעבר, שלוש, חלקו של המוכר בבעלותה אינו עולה על שליש, גם הסעיף הזה היה בעבר, רק במקום שליש, כמה היה לנו? 25%. ונוספה כאן עוד חזקה מקלה, היא דירה שהיא נתקבלה בירושה, והתקיימו בה תנאי סעיף 49 ב' 5 א' וב', כלומר, דירת ירושה שחל עליה סעיף 49 ב' 5, אינה נספרת. אנחנו בהחלט, כמו הדוגמה הקודמת שהצגנו, יכולים להחזיק גם דירת ירושה שכזאת, וגם דירה אחרת שלנו, דירה יחידה אחרת, ונוכל למכור את הדירה היחידה האחרת בפטור לפי 49 ב' 2, למרות שמבחינה משפטית אין שום ספק שכמה דירות יש לנו? 2. רבותיי, תשומת לבכם, אותו שינוי בכל הנוגע לשיעור מ-25% לשליש, אותו שינוי חל גם בסעיף 49 ד' שעוסק בחזקה המחמירה. אני אומר בעל פה ובקצרה, 49 ד' מדבר על מקרה שבו לי נניח יש דירה יחידה על שמי, על שם אבי גורמן, אבל נניח שיש לי גם חברה שלמען הפשטות, נניח שאני הבעלים היחידים שלה ולחברה ישנה דירה, רבותיי, במקרה כזה יראו אותי כאילו ברשותי דירה נוספת, זה מה שקובע 49 ד', בא השינוי בחוק וקבע שגם אם חלקי הוא לא 25% כמו שהיה בעבר, אלא שליש, כפי שזה לאור התיקון, גם במקרה כזה יראו אותי כבעלים של דירה נוספת. לעמיתו של דבר התיקון טיפה הקל, כי אם בעבר די היה ב-25%, היום יש צורך בשליש בשביל שנקבל את המכה על היד, יספרו לנו דירת מגורים נוספת. דרך אגב, בתור הערה, יכול להיות שהיה נבון יותר אם המחוקק היה מגביל כאן גם בסכומים. כלומר, עם כל הכבוד, האמירה של שליש היא אמירה נחמדה, אבל לא תמיד היא עושה צדק כלכלי עם הנישום. מכיוון שיכולה להיות דירה אחת ששליש ממנה שווה הון, ויכולה להיות דירה אחרת בפריפריה ששליש ממנה הוא פשוט זוטי דברים. ודי בכך,
בכדי לצבוע את הנישום כמי שמחזיק, אם יש לו מעל שליש, כמי שמחזיק דירה נוספת. בהחלט יכול להיות שתיקון חקיקה ראוי יותר, היה נותן את הדעת גם למקרה הזה, והיה מונע כך תאונות מס, אבל זה התיקון הקיים. כן. נכון, אמת לעמיתה. נכון, אתה צודק, אין הוראה מקבילה. בכל הנוגע למס רכישה אין הוראה מקבילה. זה לא מאוד הגיוני, אבל זה המצב, זה המצב החוקי הקיים. זה המצב. זה גם קצת אבסורד, בגלל שדירה שמוחזקת על ידי תאגיד, היא נחשבת כדירת מגורים בחוק שלנו, כן או לא? התשובה היא לא. אז לכאורה, אם ככה, היה ראוי כלל לא להתייחס אליה, אבל בכל זאת המחוקק כנראה חושש מתכנוני מס, שנתחיל להחזיק דירות באמצעות תאגידים, ולכן נקבעה ההוראה הזאת. עם כל הכבוד, לפחות התחושה שלי שהמחוקק קצת מרחיק לכת, מכיוון שההוראה הזאת המחמירה חלה גם במקרה שיש לי תאגיד שאני פועל בו במשך עשרות שנים, וישנה דירה שנניח משמשת את התאגיד כמשרד, אין פה שום תכנון מס וכולי, ובכל זאת ההוראה המחמירה הזאת היא בהחלט נותרת על כנה. נכון, אז אין בזה בעיה. ואם אני מחזיק בכמה תאגידים, 25%? התשובה היא, יש שם הוראה שנוגעת באופן ישיר או באופן עקיף. לעתים יש מחלוקות לגבי אופן היישום של העקיפין הללו. אבל בהחלט צריך לבדוק את זה, צריך לבדוק כל מקרה לגופו. לא, התשובה היא לא. מה שאתה אומר, זה קיים בכל הנוגע לסעיף 9 לעניין מס רכישה. אין הוראה מקבילה כזאת, אין הוראה מקבילה כזאת בסעיף 49 ג'. רבותיי, כן. לא, אני מדבר על פטור מלא. פטור מלא עד איזה סכום? 4.5 מיליון. 4.5 מיליון. עוד מעט אחרי ההפסקה ניתן גם דוגמאות, ונחשוב ביחד קצת על כדאיות, באיזה מקרה כדאי לבקש, באיזה מקרים אולי כדאי לנקוט בדרך אחרת. רבותיי, הסעיף הבא שאני רוצה להתייחס אליו, ולו בקצרה, הוא סעיף 49ה רבתי. סעיף 49ה רבתי הוא אותו סעיף שעוסק בפטור בעת מכירת שתי דירות מגורים קטנות יחסית, על מנת להתקדם לדירה שלישית גדולה יותר. רבותיי, הסעיף הזה היה קיים גם קודם לכן, אבל קודם לכן, הסעיף הזה היה מיועד על מנת לספק פטור ממס לאיזו דירה? דירה מספר 2. מדוע דירה מספר 2? כי אם דירה מספר 1 בחוק הקודם לא הייתה בעיה. איזה סעיף היה לנו? את 49ב1. מה שקרה כתוצאה מתיקון החקיקה התהפכו היוצרות. הבעיה שלנו נוצרה עכשיו עם איזו דירה? התשובה היא עם הדירה הראשונה. למה עם הדירה הראשונה? התשובה היא כי אם אני בעלים של יותר מדירה אחת, ובהנחה שאף אחת מהדירות הללו היא לא דירת ירושה שחל עליה סעיף 49ב5, אנחנו בבעיה. רבותיי, לקחנו עד סעיף 49ה. סעיף 49ה, אנחנו לא נראה אותו באופן מלא, לא נקרא את כל פרטיו. המתכונת שלו זהה למתכונת שהייתה בעבר. אבל הפטור כעת, בהתאם לנוסח הקיים, מכוון לאיזו דירה? התשובה היא לדירה הראשונה. מכוון לדירה הראשונה, כי איתה אנחנו היינו בבעיה, אותה נמכור בפטור לפי 49A, ואת הדירה השנייה נשאר עם דירה שהיא דירה מה? דירה יחידה שלנו. רבותיי, זה תנאי לתחולת הסעיף. תשומת לבכם לדבר הזה, זאת נקודה חשובה. רבותיי, בעבר הסעיף חל ללא מגבלה בכל הנוגע לשאלה כמה דירות יש לנו. גם אם היו לנו כמה וכמה דירות, היינו יכולים בעבר להכיל את סעיף 49A. כיום הסעיף הזה יכול לחול רק אם יש לנו כמה דירות? התשובה היא רק שתי דירות. יש לנו בסעיף תקרה, ישנה תקרה שעד אליה ניתן פטור מלא, וישנה תקרה שעד אליה ניתן לפחות פטור יחסי. רבותיי, התקרה הגבוהה יותר, שעד אליה ניתן פטור ולו פטור יחסי, היא עד לגובה של 3,300,000 ₪ לערך. עכשיו כאן תשימו לב לנקודה מעניינת. מה קורה במקרה כזה?
במקרה ששווי שתי הדירות עלה על 1,986,000 והוא נמוך מ-3,300,000. במקרה כזה אנחנו מקבלים פטור יחסי, פטור חלקי, והחלק האחר ממוסה. כמובן, אם שווי שתי הדירות הוא מעבר ל-3.3 מיליון, מה קורה לנו? אפשר לעשות שלום לפטור, אנחנו לא זכאים לפטור. אבל במקרה ששווי שתי הדירות הוא עד 3.3 מיליון, אנחנו מקבלים פטור חלקי. השאלה המעניינת היא, במקרה כזה, החלק שימוסה, מה יהיו שיעורי המס שיחולו עליו? רבותיי, אני רוצה להזכיר לכם שבכל הנוגע לתקרה של 4.5 מיליון, נכתב במפורש בחוק שאת החלק האחר יראו כדמי מכר של זכות אחרת בדירת מגורים מזכה. הדגשנו שלמה זה חשוב? כי במקרה כזה יחול איזה ליניארי? הליניארי המוטב. עד 2014 יעדר מיסוי, אבל משום מה בסעיף 49ה, מי שיעיין בלשון הסעיף יראה ששם משום מה לא דאגו לנו. שם משום מה כתוב? כתוב יראו את זה כדמי מכר של זכות אחרת במקרקעין. לא כתוב בדירת מגורים מזכה. מה המשמעות של זה? רבותיי, המשמעות של זה היא שיהיה ליניארי. אבל איזה ליניארי יהיה? מהסוג שאנחנו לא אוהבים. יהיה ליניארי רגיל. יהיה ליניארי רגיל שאומר שעד 7 נובמבר 2001 שיעור מס שולי של הנישום, עד 2012 20%, מ-2012 25%. רבותיי, הרבה יותר גבוה. וזה דרך אגב דבר מדהים. זה אומר דבר אחד מאוד פשוט, שבוועדת הכספים היה איזשהו נציג שהיה מאוד מאוד חשובים לו, היו מאוד מאוד חשובים לו, לקוחות שהנכסים שלהם כמה שווים? התשובה היא מעל 4.5 מיליון שח. אבל בכל הנוגע לסעיף 49ה, שבסך הכל הוא עוסק בשתי דירות קטנות, שהתקרה שלהם היא מוגבלת וכולי, רבותיי, משום מה לזה הוא קצת פחות דאג, וזה בהחלט, נקודה מעניינת. אני יודע לומר שברשות המיסים, לפחות כך לי נאמר במחלקה המשפטית, הם שוקלים עוד מה לעשות בעניינים הללו. יש לנו מידע אחר בנושא הזה? אז אתה סולח לי. אם זה, אני רק שנייה רוצה להישאר במתווה, חשבתי שלגבי זה, כאיש מקצוע מוביל בתחום, יש לך איזה שהם שמועות אחרות בעניין הזה. רבותיי, תראו, עוד שתי נקודות קטנות, ובזה אנחנו נצא להפסקה שלנו. סעיף 49ו. סעיף 49ו, עכשיו אנחנו עוברים למגבלות, שתי מגבלות, אחרי שעמדנו בתנאים המקדמים, סימנו וי עליהם. קיבלנו את אחת מעילות הפטור, סימנו וי גם עליה. אנחנו צריכים לראות מה קורה עם שתי המגבלות הנוספות. 49ו, תקופות הצינון לדירות שהתקבלו במתנה, התקופות כאן השתנו. רבותיי, הם השתנו במובן הזה שעכשיו השנים שצריך להמתין הם 4 שנים. במקרה שבו הדירה לא שימשה דרך קבע למגוריו של המוכר, ו3 שנים במקרה שהדירה שימשה דרך קבע למגוריו של המוכר. רבותיי, מה בוטל כאן? רבותיי, בוטלו כאן כל מיני הבחנות שבאמת מידת הרלוונטיות שלהם הייתה מאז ומעולם מוטלת בספק. מה זה משנה לצורך דיני המס אם אדם נשוי או לא נשוי, אם הוא קיבל את המתנה מקרוב מסוג כזה או מקרוב מסוג אחר? התקופות הללו בוטלו. רבותיי, הוא יותר פשוט, אבל תסמכו על רשות המסים שבאותה הזדמנות, מה היא עשתה קצת לתקופות? קצת הגדילה אותם, קצת העריכה אותם. כלומר, התקופות שהתקבעו זה התקופות לחומרה. דרך אגב, הסעיף הזה לא פעם יוצר עיוותים. המטרה שלו היא כמובן הוראה אנטי-תכנונית, למנוע מצב שבו אדם שאינו זכאי לפטור ממס, נותן במתנה פטורה את אותה דירה למישהו אחר, והוא מוכר בפטור ממס. ההיגיון שבהוראה האנטי-תכנונית הזאת הוא בהחלט מוצדק וברור, אבל אפשר היה לאמץ ורסיה הרבה יותר עדינה. אפשר היה לדוגמה לקבוע שמקבל המתנה יהיה זכאי לפטור, רק אם מי היה זכאי לפטור? הנותן. רבותיי, במקרה כזה, אם אבא שלי היה זכאי, נכון?
אם אבא שלי היה זכאי לפטור, אז אם כך, מה הפסול שהוא החליט לתת לי במתנה דירת מגורים? למה בגלל זה מגיע לי עונש כלשהו וכו' וכו'? אבל זאת ההוראה ב-49ו שהתקופות שונו. התקופות שונו. לא, אתה מעט... אתה מעט... זה קיים רק בחלק מהמקרים. רק ממש בחלק מהמקרים. אני מכיר את הוראת המצווה שאתה מדבר עליה, אבל היא חלה בחלק מהמקרים, היא בשום פנים ואופן לא קובעת הוראה גורפת שתמיד בוחנים את המצב אצל המוכר. על זה נאמר, זה נכון, אבל זה רק המקרה הזה. אני אומר, גם אם קיבלתי את זה בפטור לפי סעיף 62, אם אבא שלי זכאי לפטור כשאני מוכר, ואז זכאי היום, וגם אז אין פה שום תכנון מס. אם אין שום תכנון מס, אין סיבה להכיל את הסעיף. רבותיי, עוד תשומת לבכם, אני מזכיר לכם, 49ו קובע שגם מתן 50% משווי הדירה בתקופה של 3 השנים שקדמו לרכישתה, נחשב כמתנה, וזה בהחלט תמרור אזהרה. כן, סעיף 49ו קובע שגם במקרה שמה שקיבלנו במתנה זה לא ממש מפתח של הדירה, אלא קיבלנו כסף שהוא שווה 50% משווי הדירה לפחות, בתקופה של 3 השנים שקדמו לרכישתה, הדירה תחשב כדירת מתנה. זאת הוראה מרחיקת לכת. סימן השאלה מה תכנון המס שפה המחוקק ראה לנגד עיניו, אבל ההוראה הזאת קיימת ובהחלט צריך להיות מודעים אליה. חברים, הערה אחרונה לפני שאנחנו יוצאים להפסקה, סעיף 49ז. סעיף 49ז עבר שינוי קל במסגרתו הסעיף שמדבר על מקרים שבהם התמורה מושפעת מקיומם של זכויות לבנייה נוספת. במקרה כזה אומר המחוקק שככלל הפטור ייוחד רק למרכיב שווי הדירה. אומר כאן המחוקק שמעכשיו אנחנו יכולים לנטרל מרכיב מהשווי, לא רק בגין זכויות לבנייה, לא רק במקרה שהתמורה הושפעה מזכויות לבנייה נוספת, אלא הניסוח פה הוא כבר מעט רחב יותר. נקבע במפורש שגם אם התמורה הושפעה מאפשרויות קיימות או צפויות לבניית שטח גדול יותר מהשטח הכולל הנמכר. רבותיי, מה זה צפויות? זה ברור לחלוטין. יושב פקיד שומה בחדרו הממוזג מול החלון, והוא צופה. רבותיי, הוא צופה שיוגדלו זכויות הבנייה בדירה שאתם מכרתם, ומה אתם צפו? פגיעה. רבותיי, זה אומר שהוא עלול לטעון, כמובן שאני קצת מקצין באופן שבו אני מציג את הדברים, חזקה על הרשות שהיא תפעל באופן הגון וראוי, וחזקה שיהיו גם הרבה פסקי דין בהקשר הזה, אבל בכל מקרה, בהחלט כאן נפתח פתח, יכול להיות שהוא היה קם בדרך כזאת או אחרת גם קודם לכן, אבל כאן הוא נקבע במפורש, גם אם התמורה, הדירה שאנחנו מוכרים, לדעת רשות המסים, הושפעה, המחיר שקיבלנו, הושפע מזכויות בנייה צפויות שיהיו בעתיד לדירה הזאת, המרכיב הזה עלול לא להיות ממוסה, לא ליהנות מהפטור וכן להיות ממוסה. כמובן שיש לנו גם את סעיף קטן 2, שהוא קובע פטור מסוים למרכיב זכויות הבנייה. הפטור הזה מוגבל בתקרה, סכומו לא גבוה במיוחד, אבל צריך לתת את הדעת שבהחלט הוא קיים.